בעזרת השם נעשה ונצליח, היום נביא מדרש מופלא עם הרבה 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 מוסר השכל לחיים שלנו, מה זה כוח שיש לבן אדם, שיש ליהודי, איזה כוח זורם לו באורכיו. הרב חידה במדבר קדמות במערכת יוד אות ממזיין כותב, ירמיה הנביא עליו השלום היה גלגול שלמה המלך עליו השלום, והיה לו קירוב דעת הרבה עם נבוכדנצר, וציווה לנבוזרדן עליו מאוד. נבוכדנצר, כשבא להחריב את בית המקדש, בית המקדש הראשון, הוא ציווה לנבוזרדן, שהיה שר הטבחים, אמר לו, תיזהר, תיזהר ותישמר. ירמיהו לשמור עליו בכל דרך. שער היהודים, נבוכדנצר אמר להם, אל תיתן להם לעצור רגע אחד מירושלים עד בבל. כל יהודי שהיה עוצר, הוא היה חותך אותו, חתיכות חתיכות, וזורק אותו בדרך. למאמר, אם הם יעצרו, הם יתפללו לקדוש ברוך הוא, ואז הוא יכול לגאול אותם. יכול, הקדוש ברוך הוא יסלח להם, יחזיר אותם חזרה. לכן אמר להם, תריץ אותם, מירושלים עד בבל, עד עיראק, ברגל. בלי עצירה, בלי עצירה, בלי עצירה. מי שעוצר מת. אבל על ירמיהו, אמר לו, כבד אותו, פנק אותו. אז הוא אמר, ירמיה היה גלגול שלמה, ולנבוכדנצר היה לו קירוב דעת אליו. ופה הוא מסביר למה. הוא מצאתי במדרש איכה בכתב יד חידוש. אם החידה אומר על משהו חידוש, זה נדיר, כי החידה היה גאון הגאונים וספרן הספרנים, היה יודע כל כך הרבה ספרים, כל כך הרבה כתבי יד. הוא אומר, פה מצאתי חידוש. וזה לשון המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא לירמיה, לך לענתות, שכל זמן שירמיה בעיר לא היו אויבים נכנסים לתוכה. הקדוש ברוך הוא אומר לירמיה, תלך לענתות, תקנה שם שדה, מחנמאל בן דודו, תעשה שם כתוב, ספר וחתום, טוב. ולכך שלחו הקדוש ברוך הוא לענתות, והלך. ומיד שיצא נכנסו שם אויבים והדליקו את העיר ושרפו בית המקדש. וכשחזר ירמיה לבוא לירושלים ובעד חצי הדרך ועלה על הר אחד קרוב לירושלים כשלושה מילים, 3 קילומטר מירושלים, ראה השן. מיד קרא ירמיה בגדה ונתן אפר על ראשו ומיהר לבוא, הולך ובוכה וצועק. ולמה מיהר לבוא? כאן מגלה לנו המדרש דבר מופלא. כי כבר עברו ימים רבים שהיה ירמיה נער ונבוכדנצר וירמיה היו מטיילים יחד. מי היה החבר של ירמיה? נבוכדנצר. שתיהם הולכים בדרך. ואותו היום לא היה נבוכדנצר מלך, כי אם עני ונבזה. היה אדם עני, נבזה, הומלס, אין לו דולר על הנשמה. אין לו פרוסת לחם, אין לו מכנסיים טובות, אין לו כלום. והיה אומר, מי ייתן והייתי מלך על כל העולם כולו? הייתי בעל ירושלים ושורף בית המקדש ואת כל העיר והורג את כל היהודים ומי שישאר הוליכם בשבי. ככה אומר הנער נבוכדנצר. ראה ירמיהו ברוח הקודש שהשעה עומדת לו וכל היוצא מפיו עתיד להיות. שאל ממנו, תן לי ירושלים. בקש ממנו מההומלס הזה, תן לי ירושלים, אני אתן לך איזה דונס, תן לי, תוותר לי. אמר לו, לא, לא אתן. אמר לו, תן לי את בית המקדש, בסדר, ירושלים, תחי, בית המקדש תוותר לי, אני קונה לך פחית קולה, תן לי בית המקדש. אומר, לא, לא אתן. אמר לו, תן לי תינוקות של בית רבן. אמר לו, לא אתן. אמר לו, מה תיתן לי? אנחנו חברים, מה, אתה הולך איתי, מדבר איתי, מביא לך פלאפל על חשבוני, אתה לא נותן לי כלום, מה? אמר לו, כל מה שתוכל להוציא ולהוציא מעיר ירושלים מחצי היום עד הערב, שלך. ולקח מיהר לבוא לירושלים, אבל הקדוש ברוך הוא שלח אותו לאן? לענתות. ולקח מיהר לבוא לירושלים ולא בעד הערב ואינו יכול להוציל איש, וזהו שנאמר, אוי לנו כי פנה היום כי ינטו צללי ערב. מה זה אוי לנו כי פנה היום? הוא אומר, לא הספקתי להוציא אף אחד עד שכבר נטו צללי ערב, ובמילא לא יכולתי לקבל
משהו מההבטחה של נבוכדנצר. וזה מה שאמר ירמיהו בפרק כף פסוק זין, פיתתני השם באפת, קדוש ברוך הוא, אתה פיתית אותי לצאת מירושלים, ואני נפתיתי לצאת, ועל ידי זה קרה כל הזוועה, וכל עם ישראל הלך חלק לשוויה, חלק להרג, לאובדן, ולא הצליח להציל אף אחד. שמעתי היום מהרב רוזנבלום, שיהיה בריא, ששואל, אחד מהמפרשים שואלים, אומר, מה המחשבה הזאת? מה המחשבה הזאת? שמאיפה הגיע להומלס הזה לנבוכדנצר? מאיפה הגיע ההומלס הזה? המחשבה שהוא יבוא ויום אחד יכבוש את ירושלים, והוא יעשה, והוא... מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? איך אתה בכלל מגיע למחשבה הזאת? אז הוא מביא על פי מה שהחידה כותב בחומת תנ"ך בירמיהו פרק למתת, ששלמה המלך גייר את מלכת שווה ובא עליה וילדה בת, ומזרע הבת היה נבוכדנצר. וירמיה המלך, וירמיה הנביא עליו השלום, היה גלגול שלמה המלך. ולכן נבוכדנצר, שהוא בעצם הנכד של שלמה, כיבד מאוד את ירמיה. כי ירמיה זה הסבא שלו כביכול, הוא גלגול של שלמה המלך. ולכן, אף על פי שהוא לא ידע, אבל מזלו ידע, ולכן הוא... לפי זה הוא אומר, זה העניין. בדם שלו זרם עורקים של מלך. סבא שלמה, סבתא מלכת שווה, מלך, מלך מלכים. לכן, יש דיון האם הוא היה יהודי, או שבאמת מלכת שווה לא התגיירה באמת כהוגן. ואז חלילה שלמה המלך יצא ש... לכאן ולכאן, יש בזה, ולפי זה מובן, יש איזו גמרא שרוצה לומר ששלמה המלך, הגמרא בחלק, בסנהדרין, ששלמה המלך עשו לומר שגם לו אין חלק לעולם הבא, עד שיצא בת קול מהשמיים ואמרה להם שהוא כן. אבל יש בזה מסע ומתן, שמלכת שווה היא כביכול שקרה עליו. היא חזרה אחר כך לגילולי בית אביה. היא חזרה, אבל ש... כן, כן בוודאי. אם התכוונה באמת, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. מזה כנראה שהבת קול הכריזה שהוא... יש לו חלק לעולם הבא, אז ככל הנראה מלכת שווה התגיירה כהוגן. אז במילא יוצא שהוא יהודי. במילא, ככה יוצא, השם ירחם. טוב, מה קרה הלאה? נבוכדנצר הזה עם העורקים היהודיים, בוא נקרא לזה, אבל המלכותיים, סבא מלך, סבתא מלכה, הוא מדמיין, אפילו שהוא במצב השפל שבשפלים, הוא אומר, אני אבוא ואני אגיע יום ואני אצליח ואני זה, וזה קרה. טוב. איך זה קשור אלינו? נבוכדנצר, אבד סברו, ניטל סיכויו, אין זכר. אבל השאלה על כל אחד ואחד. אנחנו יהודים, בני אברהם, יצחק ויעקב. זורם לנו בדם שלנו, בעורקים שלנו, זורם לנו תורה, חסד, מסירות נפש. מה זאת אומרת? אם אדם הוא מתבונן, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, האמא של כל עם ישראל, מי הייתה? האבא של כל עם ישראל, מי הוא היה? מה שזורם לנו בעורקים, זה צריך לזרום לנו עורקים דברים כאלה, מה שהיו לאבותינו. הגמרא אומרת במסכת נדרים, דף כף עמוד א', כל אדם שמתבייש, יש לו בושה, לא במהרה הוא חוטא. הבושה שומרת את האדם. ומי שאין לו בושת פנים, בידוע שלא עמדו אבותיו על הר סיני. שם הבושת פנים זה הכוונה בענייני צניעות וכל הדברים האלה. אפילו בינו לבינה, לא מתנהג כמו בהמה. למה בידוע שלא עמדו אבותיו על הר סיני? כי אבותינו על הר סיני, למרות כל מה שהיו בממתת שערי טומאה, אבל הגיעו להר סיני, הגיעו לדרגה, היה להם את מידת הבושה. היה להם את מידת הצניעות. היה להם את מידת הקדושה. הראיה, שהקדוש ברוך הוא בא ומדבר איתם, אומר להם, שובו לאוהליכם. אומרים חז"ל, לאוהליכם זה לאנשים שלכם. ככה מדברים. אפילו לא הזכירו את האנשים שלהם. פרשו מאישה 3 ימים לפני מתן תורה,
קיימו בעצמם דרגות של קדושה. אני אמרתי, אלוהים אתם, הגיעו לדרגה כל כך גבוהה. אז העורקים הללו שזורמים בעם ישראל, ביהודים, זה עורקים של תורה, של חסד, של קדושה, של יראת שמיים. רק מה הבעיה? לפעמים בן אדם הוא מרגיש שפל אנשים. האדם יורד ומדרדר, הוא נהיה הומלס מבחינה רוחנית. אין לו אפילו מצווה אחת. מצווה אחת שהוא יכול להצביע עליה, הנה זה בסדר. הנה זה משהו טוב. כל הראש שלו זה תמיד בעניינים גשמיים. הוא לא מרגיש שהוא באמת מצאצאי אברהם, יצחק ויעקב. אבל מזה מגיע המדרש ואומר, תלמד מנבוכדנצר. נבוכדנצר, מה הוא קשור לשלמה המלך? אפילו מבחינה גשמית, לא מדבר על רוחנית, גשמית. שלמה המלך, אין כסף נחשב בימי שלמה. שיא העושר, שיא הפאר, שיא ההדר, שיא הכבוד, שיא היוקרה. והוא הנכד שלו הולך יחף, בגדים קרועים, זרוק בהשפטות, עני ונתקה, שהשאיפה בדרך כלל של אדם במצב שלו זה, תן לי פיטה עם חומוס ואני הולך לישון. תן לי $2, הכל יהיה בסדר. והוא השאיפה שלו מה? לבוא ולהרוס ולהשמיד ולשלוט, וזה הגיע, זה קרה. וימיה ידע את זה, כיוון שיש לו גנים של מלכות, יכול להגיע רחוק. הוא הכיר שרוח הקודש, ברוח הקודש, שמה שהוא אומר יקרה, יכול להגיע רחוק. הלקח שכל אחד צריך לדעת מזה, שמידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500, כמה אנחנו יכולים להגיע רחוק אם אנחנו נבוא ונזכר במסורת שלנו, באבותינו, במסירות הנפש שיש לנו וכל הדברים הללו. ראיתי סיפור יפה על אחד מרבני רומניה, רבי נפתלי הלפרט. הוא שימש הרב של העיר סאטמר במשך 20 שנה. אחרי שהוא איבד באושוויץ את אשתו ושבעת ילדיו, הוא הגיע לעיר סאטמר, הוא התחתן שוב עם הבת של הרב שמואל פלדמן, מאחד התלמידי החכמים שבעיר, ונולדה לו בת יחידה. אחרי זה הוא בא, הוא מונה לרב העיר וכל מחוז טרנסילבניה והרי הקרפטים, אבל הוא היה מוסר את הנפש שלו שכל היהודים, אפילו אלו שרחוקים, לא ייקשלו חלילה בפת אקום. כל בוקר הוא היה מגיע, נכנס לתוך המאפייה מבעוד לילה, עוד לפנות בוקר, עכשיו המאפייה נפתחת, נכנס לתוך המאפייה, זורק עץ בפנים כדי שהפת לא תיחשב כפת אקום. כשהיהודי בא, עושה איזה מעשה, זורק עץ בפנים והולך. כל בוקר קם, בעל המאפייה כבר חשש, אמר, אולי הוא מחשף, אולי הוא... מה הוא עושה? הוא אמר לו, אני אזמין לך משטרה, ושם זה היה מסוכן. רומניה אז הייתה דיקטטורית. היה שם שלטון כמו השלטון הסובייטי. אוי ואבוי אם היו מזכירים רעיון של תורה. היה שלטון קומוניסטי, וככה גם כשהוא איים עליו שהוא יבוא וישלח לו משטרה, לא עזר. יום אחד הוא נכנס למאפייה, זורק את הקסם עץ בפנים, הוא מרגיש מאחורה בגב, בצלעות שלו, אקדח. הוא מסתובב, רואה קצין של המשטרה, הוא אומר, הוא צועק עליו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה מחשף? מה אתה עושה? מה אתה צורח עליו? הוא אמר לו, תקשיב, אין שום הסבר, אתה עכשיו בא איתי לתחנת משטרה, תשאל את החוקר, החוקר יבוא, תחקור אותך. ושם מי שנכנס תחנת משטרה, ספק אם יוצא. פלל הקדוש ברוך הוא שיושיע אותו, שיציל אותו. פתע הקצין אמר לו, תקשיב, אם אתה תביא לי הסבר אמיתי, הסבר נורמלי, הגיוני, שאני אקבל, אני משחרר אותך. עכשיו, איך תסביר לקצין משטרה רומני, קומוניסטי, איך תסביר לו
את הרעיון של פתקום. עלה לו רעיון, התפלל הקדוש ברוך הוא, עלה לו רעיון, הוא אמר לו ככה. אומר אצל היהודים, חשוב מאוד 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 בזיעת אפיך תאכל לחם. בשביל לאכול את הלחם שלך, אתה צריך לטרוח עליו. אי אפשר שאחרים יעשו בשבילך הכל. אומר, אז אני בתור הרב של היהודים, מה עשו? היהודים מינו אותי לשליח, שאני אבוא ויתרח קצת, קצת ככה בפת. איך אני אתרח? ישים איזה כסם קטן, ככה. זה תירה קטנה אמנם, אבל זה מספיק בשביל שיחשב שעשיתי משהו מעשה כדי לאכול את הלחם. אמר, לכן אני בא לכאן כל בוקר, לזרוק איזה כמה חתיכות של עץ בתוך התנור, כדי לאפשר ליהודים לאכול, כי אי אפשר לאכול להיות פרזיט, לאכול בלי לעשות משהו. הקצין כל כך אהב את הרעיון, זה היה הרעיון הקומוניסטי. אתה חייב לעבוד כדי לקבל לחם. אמר לו, תקשיב, מצאת חן בעיניי, לא רק שאתה כמובן משוחרר מעכשיו, אלא מהיום כל בוקר שתי שוטרים ילוו אותך, יעשו את כל מה שצריך וישמרו עליך, תמשיך הלאה את הדרך. זה דרך טוב. מאיפה מגיע הרעיון כזה של מסירות נפש? בן אדם קם בארבע בבוקר, כל בוקר, כל בוקר, כדי שיהודים לא יקשלו בפת הקום. מאיפה מגיע? זה מגיע מוישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. אברהם בציווי השם קם, חובש את חמורו. זה הכוח. ואני רוצה לדבר על נקודה אחרת, נקודה קצת יותר רגשית, יותר כואבת. עם ישראל במשך הדורות הוא העם שמסר את נפשו על קידוש השם בלי הפסקה. בלי הפסקה. מאות ואלפים כמעט, בכל כמה דורות, שיגעון חדש של איזה עריץ, של איזה מלך, של איזה מושל, של איזה בהמה, להרוג את היהודים. לא רק מה שאנחנו מכירים, שואה וקומוניזם, לא, הרבה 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 לפני. בלי סוף היהודים באו ונטבחו על קדושת שמו יתברך. מאיפה מגיע הכוח הזה ליהודי להישרף חי על קדושת השם ולצעוק שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד? מאיפה זה מגיע? מאיפה מגיע הכוח ליהודי לראות את התינוקות שלו זורקים אותם חיים לכבשן האש והוא צועק שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד? מאיפה זה מגיע? בסדר, יהודי הוא גם אנושי. יהודי מה, אין לו רגש? הוא לא בשר ודם? מאיפה מגיע הכוח ליהודי לבוא ולנסות עוד פעם ועוד פעם להפיץ תורה למרות כל הגזרות, אם זה רבי עקיבא, אם זה שער התנאים? מאיפה זה מגיע הכוח ליהודי שלמרות כל מה שמחרפים אותו ומגשפים אותו וצוחקים עליו ומשפילים אותו ו... הכל הכל, הוא תמיד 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 ממשיך בדרך שהוא עשה לעצמו, היהודי המאמין, שזה דרך התורה והמצוות. תשובה לזה, מסירות הנפש של אבותינו. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מסירות הנפש של אברהם, של יצחק, של יעקב, היא בעצם בשורשים שלנו, היא בעומק של העומק שלנו. עד כדי כך שראיתי כתוב בספרים שיש אנשים רחוקים מתורה ומצוות, לא שומרים כיפור, שבת, אבל מוכנים למסור את הנפש, למות כיהודים. איך? מאיפה קיבלו את הכוח הזה? זה הכוח שקיבלו מאברהם אבינו. זה מה שיש לנו בשורשים. וכדי שאנחנו לא נשכח את זה, כל תפילה, איך אנחנו מתחילים את התפילה? אלוקינו ואלוקי אבותינו. מי זה אבותינו? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למה אנחנו אומרים את זה? כדי שנזכר מי האבות שלנו? שנזכור איך אנחנו יכולים לבוא ולשנות את העולם. אם זה להיות כמו אברהם, אברהם העברי, אחד כנגד, כנגד כל העולם, ברמה כזאת, שהוא בא, מוכן להפקיר את כל הכסף שלו. לא 10,000 דולר, 20,000 דולר בחודש. את כל הכסף שלו מפקיר כדי שבן אדם יגיד ברוך השם. לא יהיה עכשיו בחור ישיבה. לא יהיה עכשיו בן תורה. מה הוא עושה? פותח בית מלון באמצע המדבר, 5 כוכבים, בלי סוף. מה שאתה רוצה, מגיעים אליו 3 ערבים, 3 לשונות בחרדל. שוחט להם 3 עגלים. בשביל מה?
ויקרא שם בשם השם, אומר המדרש, אל תקרא, ויקרא אלא ויקרי. מספר המדרש שכל בן אדם שם מגיע אליו, מה היה אומר לו? תודה רבה אברהם אבינו, איזה אירוח, איזה אירוח, תודה רבה, תודה רבה, מה אברהם אבינו? זה לא אני. אמר לו, אז מי זה? אמר לו, זה בורא עולם. אמר לו, תבח שמולד, ברוך השם, טוב, יש בורא עולם, זהו. עשית? אין בעיה, אתה רוצה להישאר פה עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חמש שנים, כמה שתרצה, העיקר, תגיד, ברוך השם. זה גם אנחנו צריכים לדעת, כמה אדם שמתעסק בזיכוי הרבים בדרך כלל, רוצה לראות תוצאות, ותוצאות גדולות. כמה אתה יכול לבוא ולהחזיר בן אדם בתשובה, אתה תורח, אתה מדבר איתו, אתה זה בסוף, אומר לך, אתה יודע מה, יאללה, אני אלך לבית כנסת פעם בשנה. מה אתה אומר? בוא נע, בשביל זה בזבזתי עליך 10 שנים. 10 שנים אתה מנסה להחזיר אותו בתשובה, בסוף אתה יודע מה, אני אבוא לבית כנסת. רק מתי שיש כיבוד, תגיד לי, כן? שאני לא אבוא סתם. אז 10 שנים. אברהם אבינו מבזבז הרבה יותר בטרחה, בעמל, ביגע, הוא תורח, הוא מבשל, הוא עושה הכל, ואברהם אבינו הרי בזמן הזה יכול לשבת, לעסוק בתורה, לדבר עם השם, קודש קודשים. שכינה נגלית אליו, אומרת הגמרא, גדול, גדולה, הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. הוא עוזב את השכינה, עוזב את הקדוש ברוך הוא, הולך להכניס אורחים, כדי מה? כדי להגיע לתכלית הנרצה. מה התכלית הנרצה? קידוש שם שמיים. אבל מה זה קידוש שם שמיים? לא שהם מקבלים על עצמם אפילו 7 מצוות בני נוח. כלום. תגידו ברוך השם, תכירו שיש אלוקים. תגידו אלוקים גדול, זהו. בשביל זה שווה את הכל? מלמד אותנו אבא אברהם, כן, שווה. שווה הכל. שווה הכל, שווה הכל, לא משנה מה. זה זיכוי הרבים. אותו דבר יצחק. יצחק אבינו. מגיע הציווי מהקדוש ברוך הוא. והוא אומר לאברהם, אברהם, לך תשחט את הבן שלך. מה קורה? יצחק הולך. למה אתה הולך? שמעתי מאבא. אז מה אם שמעת מאבא? אולי אבא מדמיין? לא. אומר החתם סופר, כל היסוד של התורה שבעל פה מגיעה מעקדת יצחק. למה? אתה רואה, עקדת יצחק זה תורה שבעל פה. הוא לא אמר לאבא שלו, אבא תראה לי כתוב. איפה זה כתוב? אין איפה זה כתוב. אבא אמר, אבא יודע. זה סוד התורה, כל התורה שבעל פה משתרשת. אם יצחק היה אומר איפה זה כתוב, היום לא היינו פה. לא היינו פה. אנחנו לא רוצה את זהים של יצחק. ויעקב, מסירות הנפש לתורה, כשהוא צריך לברוח מעשיו, פחד אימים, מנסים להרוג אותו. מנסים להשמיד אותו. ולא רק זה שמנסים להרוג אותו, אלא כבר בדרך. ועשיו הוא הבוס. הוא הרג את נמרוד. זאת אומרת, הוא הבוס, זה... הוא השולט, יש לו כל מה שהוא צריך רק כדי להרוג אותו. מה הוא עושה? הוא הולך ולומד 14 שנה, לא עוצם עין. תגיד לי, איפה יישוב הדעת? איפה הכוח שלך? איפה המחשבה שלך? איך אתה יכול לבוא ולשבת ולעסוק בתורה? מה התשובה? כי הם חיינו ואורך ימינו, בהם נהגה יומם ולילה. מיעקב אבינו קיבלנו את המסירות נפש, את הכוחות, לעסוק בתורה, גם כשאתה לא יודע מה קרה אתמול, גם כשאתה לא יודע מה יקרה מחר, גם כשיש תרדות, גם כשיש בעיות. אדם שמחכה ללמוד תורה מתי שהכל יהיה בסדר, שיבקש שיקברו אותו עם גמרא. כי רק שם יהיה לו שקט. רק שם. אין כזה דבר. אין כזה דבר. האדם חייב, חייב, חייב ללמוד, למרות כל הקשיים, למרות כל הבעיות, למרות כל האסונות, למרות כל הצרות, ואיך יש לנו את הכוחות האלה מיעקב אבינו. יעקב אבינו, חי עם לבן, לבן הארמי, שמובא במפרשים שעשיו אפילו פחד ממנו, מרוב הכשפים שלו. עשיו אמר, אני לא מתקרב לשם, לכן הוא לא הגיע לקחת את יעקב כל ה-21 שנים שהוא היה שם. למה? אמר, אני לא מתקרב אליו, שם הוא מסוכן לבן, זה יותר גרוע מדעש. למה? כי לבן היה לו את הסוג של הכישופים, שחותכים את הראש של הבכור, ואז... שמים לו איזה שם תומה, והוא עושה כישופים, זה הטרפים. אז עשיו פחד שיעשה ממנו דעש, אמר אני לא מגיע לשם, לא מגיע. ויעקב חי איתו 21 שנה. בזמן הזה מה? חוץ מזה שעבד אותו. כמה תורה למד. איך אפשר ללמוד תורה עם בן אדם כזה?
הכל גילולים, הכל פריצות, הכל ניוף, כולם שם בהמות, כולם שם חיות, כולם שם... זה לא. מה התשובה? יש את הכוח. יש את הכוח. הוא ירש את זה מסבא שלו, אברהם אבינו, להיות אברהם העברי, לעמוד מול כולם. הוא ירש את זה מאבא שלו, שכשהקדוש ברוך הוא אומר משהו, עושים דבר עד מסירות נפש, והוא בעצמו המשיך והוריש את זה הלאה והלאה והלאה לילדיו. וזה מה שעם ישראל מגיעים למצרים, הם מגיעים עם מטען כזה של כוח של אברהם, יצחק ויעקב, שהמטען הזה לא כל כך עוזר להם כלפי המעשים, אבל הם כן מנסים לשמור על עריות, על שמם, לשונם, מלבושם, כל הדברים הללו להיבדל מן הגויים. למה? כי הם למדו אברהם העברי. תמיד הוא בצד אחד, אתה תהיה בצד השני. אם הגוי אומר כן על משהו, עם המחשבה הגויית שלו, אתה יהודי צריך לדעת, לא, אני לא יכול להסכים איתו על זה. למה? כי והתערבו בגויים והלמדו ממעשיהם. אז תפרוש, תלך לצד, תעשה את המחשבה שלך בנפרד. לא חייב במלחמה. אבל מה הפירוש? הפירוש הוא שאתה צריך לבוא ולהבדיל. אומר הקדוש ברוך הוא, הבדלתי אתכם מכל העמים. היום קוראים לזה גזענות. שאתה אומר היום בבתי ספר חילונים, אתם יודעים שאסור לכם להתחתן עם ערבים. אתם יודעים שאסור לכם להתחתן עם גויים. מה הם אומרים? אתה גזען. לא מבינים מה זה והבדלתי אתכם מן העמים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני הבדלתי אתכם כי אני רציתי שאתם תהיו שונים מכל העמים. זה לא שאתם בני אדם והם לא. אתם בנים של מלך, אתם שונים לגמרי מכל מה שאתם מכירים. ולצערנו, בן אדם אומר לו, אני מעדיף להיות כמו נבוכדנצר. אני ודל, אבל אין בעיה, גם אם תהיה אני ודל במצוות, אבל שהשאיפות שלך לא ייפסקו. שהשאיפות שלך, מה שזורם בעורקים שלך, מה שזורם בדם שלך, שלא ייפסק. מה זורם בדם שלך? כוחות אדירים של אברהם, של יצחק, של יעקב, של משה, של אהרון. כוחות של זיכוי הרבים, של הפצת תורה, של קרבת השם לטוב, של מסירות נפש, של הקרבה. ובשם אותם כוחות הללו, אני פונה לכל אחד ואחד ששומע את זה ושישמע, אם הוא חושב שהוא מצאצאי אברהם ויצחק ויעקב, שיעשה את זה. למה? שיעשה משהו שכשיבוא אליו אברהם אבינו, הוא לא יגיד לו, הלו, אתה מהצאצאים שלי? איך אתה קשור אליי? יש אחד שיגיד לאברהם, אתה יודע, אתה שחט את העיל אחד. שמה, במקום יצחק, אני שחטתי כל יום, אכלתי כל יום עיל. זה הקשר היחיד שלו לאברהם אבינו. התפקיד שלנו לבוא ולהיות קשורים לאברהם, ליצחק וליעקב, זה בדרך שלהם. במסורת שלהם. ואבא זה אבא, לא משנה כמה דורות עבר. הם מליצים יושר, הם מלמדים זכות עלינו. ולכן הגמרא אומרת שאברהם אבינו עומד בשערי גן עדן, כל מי שלא פגם בבריתו, הוא מוציא אותו מגן עדן. למה? אני אבא. זה הסמל. מי שפגם חלילה, אז הוא כבר לא מזהה. אומר, מי אמר שהוא הבן שלי? לא יודע מי זה. למה? כי אבא דואג. אז בוא נלך בדרכיו של אבותינו, ונזכור שיש לנו את כל הכוחות כדי לעמוד בהם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה להצליח בכל מעשי ידינו. בשובה ונחת יבשרון, אמן כן יהי רצון.